חברים, אז כל הכבוד לאלה שכן הולכים 10,000 צעדים כל יום, ולאלה שעדיין לא, תירשמו, זה חשוב. קחו חלק מקהילת שוגרמן, אשר באה למנוע את מחלת סכרת מספר 2, אך שנגרמת מאוכל לא נכון, חוסר ספורט ולחץ. הרי אנחנו לא רוצים שזה תהיה המחלה שלנו. אז למה לא למנוע את זה? בואו נלך 10,000 צעדים כל יום, זה באמת המינימום. תעשו את זה עם חברים, תעשו את זה עם משפחה, תעשו את זה איתי. קחו חלק מהקבוצה שלי. אז תשלחו לי הודעה, או שפשוט תורידו את האפליקציה, MYB. המשך יום טוב, חברים.